לדעת לאן אנחנו עושים, אה? בוקר, נתחיל עכשיו הכנסת. הכנסת חוזרת לפעילות. אני לא אומר שחברי הכנסת חוזרים לפעילות. והשעה היא 4:58, ואנחנו בדרך לפעולה. יד הבית שבו תמיד יש נתיב של הצירה שמיועד להאטה והצירה שלא עוצרים את התנועה, לא מסתכנים. הרעיון הוא צור מצד. המצד הוא שלוש מכוניות סוחרות, ארבעה שלפים גדולים לאורך הכביש. עוד שלט על המבנה של מאור קנין שיושב למעלה, ושורה של אנשים שעומדת עם דגלים, חולצות מהמצד וכלפי מטה לאורך השוליים של הכביש. גוללו לבלטמים, איך שהאוטובוס מגיע, לרדת כמה שיותר מהר מהאוטובוס, ויש בחור שקוראים לו יואב דוד, נמצא כבר שעה, והוא המעצב של המצעד. מה הוא אומר? סובב ככה, סובב ככה. קודם כל אני מזכיר, אנחנו באים לעשות משהו לא מבין בכלל. אנחנו לא מרביצים לשם את הקטעי למעלה. לא, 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 מה אתה עושה? מי אלימות? מה הסכנה? מה העילה שעצרת? למה? מי אתה? אני אעצור אותך, שמעת? זהו!